לפרוק את החבילות עד ההתגלות המלאה. מדי חודש נערכת הגרלה בין המנויים של התאחדות החסידים. אנחנו רוצים לבקש את הרב שימה לפיזם, מנהל התאחדות החסידים בארץ הקודש, לבשר מעל במה זו מי הוא יהיה הזוכה לחודש הזה. הרב פיזם, בבקשה. לחיים, לחיים, יחי אדוננו מורינו ורבינו מלך המשיח לעילום ועד. עד השם, רפואה שלמה לכל מי שצריך. דבר ראשון, אני רוצה לברך את הרב בועז בן ציפורה, שהקדוש ברוך הוא מיד ירפא אותו באופן מושלם. אני הוויה רופאך, שמלכתחילה אין שום דבר, לא נשאר שום רושם כלל, וביחד איתו כל כלל ישראל, כל מי שצריך רפואה שלמה. ברוך השם, זכינו להיות אצל הרב מלך המשיח בתשרי, יצא בשבס בראשי, זה היה מיד אחרי היומיים של השמחת תורה, 48 שעות של התעצמות עם הרב מלך המשיח. פגשתי יהודי שלא היה ב-770, עוד לפני ג' תמוז נון ד', אני לא יודע כמה שנים לפני, אבל עוד לפני הוא לא זכה להיות, לא נסע. השנה הוא נסע לרבי, אז הוא אומר לי ככה, הוא אומר שהוא נכנס ל-770, היה תפילה, הוא רואה את המקום של הרבי, אני רואה לו כל כך מוזר המצב הזה, היה לו תחושות מבולבלות, ככה מסתכל ולא מעכל. אחרי, היא מסתיימה התפילה, הוא מסתובב ב-770, הוא מתיישב ופתאום הוא מסתכל סביבו ופתאום, איך הוא אומר, קלטתי אלפי תמימים, אנש, אברכים, ילדים, בחיות, בהתלהבות, בכזאת נשמתיות, הרי בחי. פשוט, הוא אומר, נפל לי הסימון, קלטתי. ואז הוא אמר לי משפט שזה מאוד מאוד משמעותי לכולנו. הוא אומר, לא צריכים להסביר, צריך להביא את כולם לפה. כשנסענו בחזרה בטיסה מהרבי מלך המשיח לארץ, לשליחות, נסעתי, לידי ישב הרב חיים ציק, הוא אומר לי, תשמע, זה הנקודה. צריכים להתחיל במרץ, להתעסק, להביא את כולם ל-770, נקודה. אין תחליפים. הרב חי וקיים, הרב נמצא ב-770, הרב מוביל, נותן, ממשיך, מזרים את החשמל, את האנרגיות, לכל אחד ואחד מעם ישראל ולכל העולם כולו. צריכים להביא את כולם ל-770. ויועם הקגורים, היום זה חוף חשבן, יועם הבויר, שהרב אומר שבדורות האחרונים התגלתה הסגולה שלו, היום הרב החליט בתאריך הזה, חוף חשבן, שיצא הקונטרס הנצחי של בית המקדש הנצחי, קונטרס ועניין מקדש מעט, זה בייס רבינו שבבובל, שראו הרב דאג, איך אומרים, בסגנון האצילי, האלוקי, להראות שזה נמצא אצלו בסידור היום, חוף חשבן. אז נצא מפה עם החלטה טובה, אמיתית ופנימית עם עצמנו, ולהתוועד על זה, שמביאים את כולם ל-770. כמו שאנחנו פועלים עם כל יהודי, מרגישים, רוצים לעזור לו, שיש לו איזשהו עניין, שיכתוב לרבי באגרות קודש, זה דבר פשוט. אז גם להוציא את הסכום של כרטיס טיסה לרבי, זה לא כזה נורא. אבא שלי, שיהיה בריא, סיפר לי שבטוב של למד ג' שהוא נסע לרבי, הכרטיס שלו עלה 5 משכורות. אז מה קרה, ריבונו של עולם? צריך לפעול שכל אחד כפשוטו ייסע לרבי מלך המשיח ל-770, ו
עצם ההחלטה בזה כבר תפעל, שהיא מיד ממש, בית המקדש השלישי ירד, כמו שהרמב"ם כאן בברוקלין, ומשם ביחד עם ב-770 יבואו לארץ הקודש, יעקר במקומו עם האדמה שתחתיו וכולי, ויקבע כאן בארץ הקודש ביחד עם כל הבתי כנסיות ובתי מדרשות. ואנחנו עכשיו רוצים לברך מישהו יהודי חסיד נפלא מקריית מלאכי, שהוא זכה בכרטיס טיסה לרבי מלך המשיח, הוא נמצא איתנו כאן, וזה דבר מאוד מרגש. כל חודש אני, יש לי את הזכות שהרבי שלי תזיקה אותי להגיע ליהודי חסיד שזכה בכרטיס ולהודיע לו שהרבי בחר בו. אז אנחנו מברכים אותו בברכת מזל טוב, הרב רב מוישה לוי מקריית מלאכי. אני חייב לספר לכם שזה משהו מדהים, זה פעם שנייה שהוא זוכה, נדמה לי שהפעם הקודמת הייתה לפני 10 שנים. לחיים לחיים, יחי המלך המשיח, בשמחו וטוב לבוב, ומביאים את ההתגלות ברגע זה. תיירה ברידר, תיירה ברידר, ולזר ביי. יישר כוח, מזל טוב, מזל טוב, הרב מוישה לוי, תיירה ברידר, שעוד לפני שהוא יזכה לטוס, כבר הרב שלי את המלך המשיח יתגלה תכף ומיד ממש. רוצים להזכיר לרפואה שלמה את רחל יהודית, רחל בת יהודית ורבקה בת רחל, רפואה שלמה והצלחה בעזרת השם, הרב אהרון יעקב בן בוניה לבריאות איתנה בעזרת השם.